להתגרש ולהמשיך הלאה. למתלבטים, למתגרשים, ואפילו לאלו שכבר המשיכו קדימה. בתוכנית שבה מדברים איתי, מיקי מנור, על כל מה שקשור לנושא. מוזמנים מדי יום שלישי בשעה 11 בבוקר. בוקר טוב. להתגרש? כן או לא? מה מוביל אותנו לגירושים? כמה באמת עולה לנו להתגרש, אבל בשנים, לא בכסף. מה צריך לקחת בחשבון כדי להחליט? אני מיקי מנור, מגשרת ומלווה של זוגות ויחידים לפרידה וגירושים, והגעתם לתוכנית שבה מדברים על גירושים מזוויות שהם עדיפים להתעלם מהן או פשוט לדבר עליהם בשקט. ואני רוצה לפתוח את התוכנית של היום בשיר דבש הכל דבש. מבחינתי השיר הזה הוא תרכיז של התוכנית של היום. ולובשת פרצוף של כלום לא מזיז לי אתה עולה לי פתאום מסתירה אותך בין יערות נועלת טייס אוטומטי שעון מחוקים הטיסה לעולם לא תצא כלום לא קרה מרדים את הכאב סיפורי אגדות מי בכלל ביקש מלך לבוא החומות שלי נופלות נשאר רק לכבוד דבש הכל דבש שקר את עצמי מחדש דבש כל דבש כל יום אוהב אותך ושונא דבש כל דבש כל יום אני משקר את עצמי מחדש דבש כל דבש כל יום אוהב אותך שחזרתם אליי, כאן מיקי מנור. בעוד כמה ימים אני מפרסמת את הספר הראשון שלי מתוך סדרה שעוסקת כל כולה בגירושים בנשים וגירושים. הסדרה תתפרסם באמזון בשפה האנגלית, ולקראת אוקטובר אני מתכוונת לפרסם את חלקה בעברית. והספר הראשון שלי עוסק בשאלה, האם להתגרש מבעלי. לא מפסיקים לשאול אותי, למה אני בעצם עוסקת בעיקר בזווית הנשית? והתשובה לכך ממש פשוטה. מרבית הגירושים בארץ ובעולם נעשים ביוזמת נשים.
מעבר לעובדה שממה שאני זיהיתי במחקר שלי, הרבה נשים יזמות גירושים כתוצאה ממשבר אישי שהוא לא מזוהה. עכשיו חשוב לי מאוד להעיר את הנקודה הזו בגלל חוסר מודעות, וברגע שאני מלווה את האישה בתהליך שלה, גם בעבודה עם עורך הדין, בדרך הזו אני מצליחה לשמור גם על בן הזוג וגם על הילדים. אתם שואלים איך, אז ברגע שנכנסים אנשי מקצוע לתמונה, לא תמיד יש לאישה, גם אצל הגברים דרך אגב, שליטה על מהלך העניינים, ובמצב כזה הלהבות עולות ושורפות הכל, ומבחינתי זה ממש מיותר. מעטים האנשים, גם גברים וגם נשים, שמצליחים להניח את הרגשות בצד ולנהל את התהליך בצורה רגועה. האמת, זה כמעט בלתי אפשרי. והרוב הגדול שמגיע לאיש המקצוע במצב של עמימות רגשית, כך הוא גם בעצם בוחר את מי שילווה אותו במשהו, בעצם אחד התהליכים הכי חשובים בחיים שלו. ומכאן דרך למלחמה קצרה, גם אם לא באמת רוצים בזה. וזו בעצם הסיבה שגם מאוד חשוב לנהל את כל העניין. על שאלות כמו איך לבחור עורך דין, מה נכון לעשות ואיך נכון לעשות את הדברים, תענה לנו בהמשך הבוקר לירן שוובר, שהיא עורכת דין ומגשרת, מתמחה בדיני משפחה ועבודה, ובפתרון סכסוכים בשני התחומים. חשבתם פעם כמה עולה לנו להתגרש? לא בכסף, בשנים אבל. אני די בטוחה שלא. חשבתם פעם כמה נושא הגירושים מנהל אותנו? בואו ננסה לעשות קצת סדר. מחקרים מצביעים על זה שלוקח בין שנה לשלוש שנים להתמודד עם משבר נישואים באמצע החיים, עד שמתקבלת החלטה אם להמשיך או לשקם את הקשר. קחו בחשבון חצי שנה נוספת עד שנה וחצי, שזה הזמן לפרידה הפיזית וניהול תהליך בניית הסכם הגירושים. זה בתנאי שמדובר בגישור. אם מדובר בהליך משפטי שכבר רץ בבית המשפט, זה יכול לקחת הרבה יותר שנים. ואז, תקשיבו, טוב טוב, לוקח בין שנתיים לארבע שנים עד שמצליחים לבנות חיים חדשים ומאוזנים לאחר הגירושים. במילים אחרות, במקרה הגרוע, לוקח בסביבות עשור עד שאנחנו באמת ממשיכים הלאה. ובדרך שאני רואה גירושים הם שלב נוסף באבולוציה שלנו. ובחשיבה הזו אני באמת רואה שזה שלב שכדאי מאוד לתת עליו דגש ומיוחד. כי התהליך הזה הוא לא רק של בן אדם אחד. הוא של שניים במקרה הטוב ושל הרבה יותר כשמכניסים בחשבון את הילדים, במקרה הפחות טוב. יש מחקרים שמגדירים את כל המסלול הזה בארבעה שלבים, ויש כאלה שמחלקים אותו דווקא לשישה. הרעיון די דומה ואני אגע בהם קצת. השלב הראשון נקרא שלב הגירושים הסמויים. אחד מבני הזוג מבין שהזוגיות הזו שלו היא כבר לא ממש המקום שנכון לו. יש כאן בעצם את ההכרה האישית. חלק מהשלב הזה הוא בכלל לא מודע. הוא הופך לכזה כשבן אדם, כשהוא כבר מדבר, לפחות בינו לבין עצמו, הוא מבין את ההכרה הזו. מגיע אליה. את השלב הזה אפשר להרגיש בכל מיני מצבים. זה בא לידי ביטוי בריחוק פיזי, בחוסר תקשורת, בתחושה כזו של רכבת הרים רגשית, חוסר שליטה לפעמים, תחושת כישלון של מערכת היחסים, ויש כאלה שלוקחים את זה עוד צעד, ופשוט מנהלים רומן מחוץ לנישואים. השלב השני הוא יצירת יוזמת הגירושים. זה החצנת הרצון שיכול לבוא בכמה צורות, יכול לבוא לידי ביטוי בשיתוף בין הזוג ברצון הזה, בניסיון להשתלט על כספים משותפים, מה שאומר שיש הברחת כספים מחוץ לחשבון המשותף, או אי שיתוף בהם, ועד לפנייה לעורך דין. השלב השלישי הופך את היוזמה עצמה לתוכנית. מתחילים ליצור שינויים פיננסיים בבית, משתפים את בני המשפחה, בין אם המשפחה הגרעינית שזה הילדים למשפחה המורחבת יותר. השלב הרביעי הוא שלב ההיפרדות הפיזית. אחד מבני הזוג עוזב, במילים אחרות מפרקים את החבילה. והשלב הזה מטייל, הוא גם יכול להיות דווקא אחרי השלב החמישי שמשלב את המערכת המשפטית, בין אם זה גישור או הליך משפטי. בשלב החמישי יש גם את ההתמודדות הרגשית עם נושא הפרידה. והשלב האחרון הוא מסלול החיים החדש. מדובר בהתאזנות של שני משקי בית שפועלים במקביל. גירושים בהגדרה הם מהלך פיננסי גרוע. המון כסף יכול לרדת לטמיון במלחמות, גם בלי מלחמות הרבה כסף מתבזבז כשמנסים ליצור בעצם שני משקי בית. הכל נכון. העניין הוא שאם מסתכלים מבחינה כלכלית על העלות בשנים שאנחנו מבזבזים על התהליך, זה עולה לנו הרבה יותר ממה שחשבנו. כשחושבים על גירושים, בדרך כלל מדברים גם על תקיעות מבחינה אישית. משהו בהתפתחות שלנו נעצר ומחכה פשוט לראות מה קורה הלאה. זה בא לידי ביטוי גם בעבודה שלנו. אנחנו לא באמת תמיד מסוגלים להשקיע את המיטב שלנו כדי להתקדם מבחינה מקצועית. מבחינה אישית, אני יודעת לומר על נשים שבין אם הן יכולות ובין אם לא, הן מעבירות את החסכים הרגשים שלהן לקניון, פשוט מוציאות הרבה יותר כסף. על דברים מיותרים, או שהן גם מתחילות לעשות שינויים קיצוניים במראה האישי שלהן, וזה סוג של פיצוי.
ומה שלא אוהבים לדבר עליו בכלל, הרבה מאוד ילדים מגיעים לאוויר העולם בניסיון לשקם את מערכת היחסים הרעועה של ההורים. כאילו שעוד ילד בתמונה יפתור את הבעיה. וזו שאלה, ויש פה שאלה שמאממת אותי כל פעם מחדש, אני נשאלת אותה יחסית הרבה. זו שאלה שאני נשאלת על ידי נשים במשבר שלהן שחושבות תוך כדי המשבר על זה שגירושים הוא פתרון מצוין עבורן, ואז השאלה היא, נו טוב מיקי, מה את אומרת? ללדת ילד יכול להיות פתרון טוב, לא? ואז אני שואלת, פתרון טוב למה? התשובה השכיחה היא שלהן, שגם ככה אני רוצה ילד נוסף, ונראה שנכון יותר ללדת ילד נוסף מאותו אב, ומי יודע, אולי זה גם יפתור את הבעיה על הדרך. איזו בעיה הוא אמור לפתור? ובכלל, למה להעביר את האחריות לילד שעדיין לא נולד? ובואו נראה אתכם מחשבים את העלויות הכלכליות של מה שציינתי כאן. הטענה היא שעלות של ילד עד גיל 18 נע סביב 1.5 מיליון שקלים. הרצון הזה להתגרש פוגש אותנו בכמה נקודות בחיים, וגם בהם אני גם ממש בקצרה. הראשון הוא הפיכת הזוג למשפחה. הילד הראשון יכול להרוס את הקשר הזוגי, האם הטריה שמפנה את כל תשומת הלב לרך הנולד, ובן הזוג מרגיש מספר 2, ולפעמים מרגיש שאין לו בכלל מקום. ויש את משבר 7 השנים. כן, זה הפתעה לחלק מהאנשים, שהסטטיסטיקה מראה שדווקא בשנה השביעית לנישואים, המשבר כבר מחכה בפינה. יש את השחיקה שבשגרה, בניית המשפחה, עומס במטלות, לחץ פיננסי גדול, כי לשנים מקרות עבור משפחה צעירה. והגענו למשבר גיל 40. אצל נשים הוא בכלל ירד לגיל 35. מי אני, מה אני עושה כאן, האם ככה יראו חיי עד שאמות, הן חלק ממקבץ השאלות השגרתיות סביב המשבר הזה. אחרי זה מגיעים לנושא הקן המתרוקן, שזה משבר לא קטן כשלעצמו. הילדים המתבגרים עוזבים, נכון שבארץ ילדים עוזבים את הבית בגיל 28 פלוס, ועדיין, ההורים מגלים בחלק מהמקרים שאין להם באמת זוגיות. התפנה להם המון זמן ואין להם עניין אחד בשני, או שיש להם פשוט תחושת מיצוי. עכשיו, מאחר שאנחנו מדברים על זה שתוחלת החיים כל הזמן עולה, יורד מפלס הפחד להתגרש בגיל השלישי ולנסות ליצור חיים חדשים, אפילו חיים זוגיים חדשים. ואחד הגורמים הכי דומיננטיים זה כסף, כסף, כסף. כן, יש משפט שאומר שכשאין כסף, אהבה בורחת. וכשנושא הכסף בבית הוא ישות עצמאית, ואותה ישות ישנה בין בני הזוג, הדרך למשבר קצרה, ממש קצרה, זה באמת רק עניין של זמן. למי שרצה, תרצה יותר להעמיק בנושא, בספר אני מתארת יותר את המשברים ואת הסימנים למשבר אישי ולמשבר זוגי בכל אחד מהסיטואציות האלה. טוב, ואיך אנחנו נדע מתי אנחנו מספרים לעצמנו סיפור ופוחדים לעשות משהו? הכנתי לכם מקבץ קטן של דוגמאות כמו אין לי מספיק כסף, אני לא יכולה לעשות את זה בגלל הילדים, מה תגיד המשפחה, איך אני אסתדר, מי ירצה להיות איתי? שני הצדדים, גם בן הזוג היזם וגם בן הזוג שהפרידה נכפתה עליו, חווים פחדים ואובדנים בתהליך הזה. נתייחס רגע לצד שהפרידה נכפתה עליו. החוויה שלו ממש קשה. הוא חווה תחושה של אובדן עצמי ואובדן זהות. גם אובדן של כבוד עצמי. הוא מרגיש, הוא מתבייש מזה שהוא בעצם הפך למיותר. הוא כועס על זה שהוא, הוא לא דאג לעצמו מספיק עד היום. קיים גם המון חשש מתלות בסביבה, פחד מהעובדה שאולי לסביבה הקרובה לא תהיה סבלנות אליו. יש גם עדיין חשש מסטיגמה. יש חשש מבדידות, מחוסר בהזדמנויות ליחסים חדשים. אובדן של שליטה לבחירות בחיים, לעתים עד כדי אובדן של אמונה דתית. אובדן של תחושת צדק. הפרת ברית של מחויבות, היא בגדה בי. היא הפרה את הברית בינינו. אובדן הערך כגבר או כאישה, מחשבות שעוברות זה, כנראה ננטשתי כי לא הייתי מספיק גבר או לא הייתי מספיק אישה. תחושת אובדן של הילדים, וזה בא לידי ביטוי בעיקר אצל הגברים. ומה חווה היוזם? טוב, גם ללא יוזם עוברת תקופה לא פשוטה. אובדן בן הזוג. כאשר בן הזוג מסכים לפירוד, אז הוא בעצם מבין שאוקיי, הוא הולך לשלב הבא בעצם. זה אובדן הוודאות. יוצאים מיחסים בלי שיש ודאות שבאמת בחוץ אותו אדם יהיה יותר מאושר. פגיעה בדימוי העצמי שלי כאדם מוסרי שדואג למשפחתו. קושי להכאיב לאדם שפעם אהבתי. יש הרבה מאוד אנשים אגב שנתקעים במקום הזה שהם באמת אוהבים את בן הזוג שלהם, אבל הם כבר לא רואים בו כבן זוג, ואיך הם יכאיבו לו. לפעמים אנשים נתקעים שנים באותה נקודה. קשה להם להכאיב לבן הזוג שלהם. יש קושי להתמודד עם הכעסים של הילדים והסביבה.
ובאמת לא חשוב בני כמה הילדים. יש לי לקוחה שעכשיו מתמודדת עם גירושים, והילדים שלה כבר עברו את גיל 20. החשש הכי גדול שלה היה, מה יהיה עם הילדים? מה הם יגידו לה? וכבר לא חשוב ששלושת הילדים שלה עזבו את הבית. היא עדיין מתמודדת עם זה. יש חשש לאובדן הערכה של הילדים, במיוחד אם יש בגידה בתמונה. אובדן הסמכות של ילדים צעירים בדרך כלל, של אתה יצאת מהבית, אתה לא אבא שלי, אני לא רוצה לראות אותך יותר, אתה יותר לא תראה אותי. זה גם ילדים בני 8 יכולים להגיד בקלי קלות. יש את החשש לאבד את הקשר עם הילדים. עכשיו גם יש מצד שני, אנחנו מדברים על היוזם, המון המון רצון להתקדם ולהתקדם מהר, אבל פתאום קולטים שרגע, אי אפשר לזוז כל כך מהר בלי לעבוד קשה ולאט על התהליך שנמצאים בו. רוצים לדעת קצת מה הסיבות השכיחות לגירושים? ג'ון גוטמן, חוקר של ניסויים, מצא שאם רוצים לנבא אם ניסויים ימשיכו או יפסיקו, אפשר לנבא את זה על ידי קיומו של רגש שלילי. מתמשך שמורכב מארבעה מרכיבים, שזה ביקורתיות, בוז, הגנתיות, והוא הגדיר משהו שנקרא בניית קיר, אני תכף אסביר את זה. כשאנחנו מתייחסים לביקורתיות, אנחנו מתכוונים להתקפה על התכונות של הצד השני, וזה בדרך כלל מגיע עם האשמה. וכשמדברים על בוז, להבדיל מביקורתיות, בבוז ישנה כוונה להליב ולפגוע באופן עוין וללעוג. יש נטייה לשכוח כל תכונה טובה של הצד השני. בוז כולל להלוות כינויי גנאי ומור עוין. וכשאחד מתנהג בבוז כלפי השני, אז השני מגיב בדרך כלל בהגנה, בהגנתיות. ומכאן הדרך למטה קצרה, זאת אומרת זה ממש ליצור כדור שלג. כל אחד מרגיש קורבן של השני, ולא, אף אחד לא לוקח בדרך כלל אחריות כדי לתקן את הדברים. כדי להסביר קצת יותר מה זו הגנתיות ובניית קיר, אז נניח אישה בוכה וצועקת וכועסת, והבעל שלה פשוט מתנתק. הוא מתבונן בה במבט סגוגי ולא מביע רגשות בכלל. המפתיע הוא שכעס ככעס, לפי גוטמן לפחות, לא מהווה סיבה לגירושים. מתי כעס כן הרסני לזוגיות? כשהוא מלווה בביקורתיות ובלעג. והנה עוד נתון מעניין בשבילכם, עד כמה לדעתכם חוסר עושר בניסויים מנבא גירושים? מסתבר שהוא קיים כמרכיב, אבל הוא מנבא חלש לגירושים מבחינה מחקרית. אני רוצה לעשות איתכם, אני יודעת שהנושא כבד, הפסקה לשיר נוסף של Breaking Up is Hard to Do, ומיד לאחריו נשוחח עם עורך הדין לירן שוויבר. Oh.
בוקר טוב ללירן שוובר. עורכת דין ומגשרת, מתמחה בדיני משפחה ועבודה, בפתרון סכסוכים בשני התחומים הללו. היי לירן. בוקר טוב מיקי, מה שלומך? מצוין, איך את הבוקר? השכמתי בשבילך. תודה רבה. לפני שתשאלו את עצמכם מדוע בחרתי להזמין את לירן לתוכנית, הסיבה היא באמת פשוטה. הכרנו לפני כמה שנים בפרקטיקום לגישור בבית המשפט בחיפה, מאז אנחנו חברות טובות, ולירן מלווה אותי בבית המשפטי בגישורים שאני עושה, ויועצת המשפטית שלי. טוב לירן, מה שרציתי לשאול אותך בשביל המאזינים שלנו, מרגע שמגיעים לנקודת היציאה האמיתית, מה צריך לעשות? מאיפה להתחיל? אז קודם כל, כפי שהסברת בעצמך, מדובר בתהליך. משמע הוא מתמשך עד לאותה נקודה, ובאותה נקודה הוא בעצם מתחיל תהליך חדש. אוקיי. שמערב הרבה מאוד גורמים, גם אם מדובר בבני הזוג, אם מדובר בילדים, וכמובן במשפחה וחברים, שלכל אחד יש מה לומר ולהביע דעתו. ולכן, בגלל שמדובר בתהליך משפטי, מן הנכון לערב עורך דין. מה שחשוב לבדוק זה האם אתה רוצה את העורך דין בתור אחד שיקבע לך את התהליך, או אחד שילווה את התהליך. אוקיי. יש לי שאלה. כן. מה קורה כשמגיע לקוח שמבינים לגמרי שהוא גם לא מסוגל לקבל את ההחלטה הזו? זאת אומרת, ברור לגמרי שהוא לא זה יהיה שנהל את התהליך. קודם כל, צריך לפרוס בפניו את מה עתיד לקרות. זאת אומרת, אני אומנם לא מגדת עתידות, אבל יש מספר שלבים שהם בלתי נמנעים בתהליך. אוקיי. אבל מה שאני עושה עם לקוח שמגיע אליי, מכיוון שאני בעיקר מגשרת, לפחות זו השיטה שלי והגישה שלי בפנייה ובעבודה עם לקוחות, זה האם יהיה סיכוי, ולו הקטן ביותר, שיהיה אפשר להביא את שני הצדדים ביחד. גם אם שניהם מיוצגים על ידי עורכי דין, עדיין אפשר לשקול את השיטה, להביא את שניהם לאותו חדר, או אפילו לחדרים נפרדים, ולבדוק אם אפשר לעשות את התהליך הזה בשיתוף פעולה. אוקיי. Okay. והרבה פעמים דווקא אצל אותם מתנדנדים, אלה שמאוד מאוד קשה להם מכל מיני סיבות, אם זה מסיבות כלכליות, ואם זה מסיבה פסיכולוגית כזו או אחרת, או אלה ששמים את הילדים בראש ובראשונה, וזו הסיבה, אגב, הנפוצה ביותר, מה יהיה עם הילדים, מה אני אעשה עם הילדים, איך הילדים יקבלו את זה, הילדים. אז דווקא פה יש מקום לעשות עצירה קטנה ולבדוק האם הצד השני מוכן להגיע, מה שנקרא, לשולחן המסע ומתן. אני חייבת שנייה להפסיק אותך, זו שאלה שתמיד כן. ככה קופצת לי כשמדברים על ילדים. ממה שאני רואה, ילדים הם בגדר נוכח נפקד בתהליך. זאת אומרת, עושים הרבה מאוד דברים בשם הילדים ועבור הילדים, ובאיזשהו שלב הילדים מתפוגגים ככה ברקע, והקרב הוא לכאורה בשמם, אבל הם לא באמת שם, לא באמת רואים אותם. אז אני חושבת שזה דווקא הפוך, הם קודם כל נפקדים מהתהליך. אם הילדים היו בראש ובראשונה הדבר הכי חשוב לבני הזוג, לא רק במילים, אלא גם בלב, זה. הם היו עוצרים את הסוסים ומתחילים את התהליך מהם. וכשקורה... מה שקורה... כמו שאת מציינת, הם באמת מדברים על הילדים ורבים לכאורה על הילדים, אבל זה לא באמת בשביל הילדים. כמה, בגישורים שאת עושה, כמה את מראה את העניין ושמה על זה זרקור? אני מסוגלת להפסיק גישור באמצע ולדבר רבע שעה רק על הילדים, ולהקריא להם אפילו שירים שילדים כתבו על תהליך הגירושים של ההורים שלהם. אז קודם כל זה מקסים. אני שמחה שזה מה שאת עושה. אני יכולה להגיד לך שאני מתחילה את הגישור עם הילדים. זאת אומרת, ברגע שמגיעים שני בני זוג שאני יודעת שיש להם ילדים, אני קודם כל מדברת על הילדים, מי הם, מה הם, החוגים של הילדים, העיסוק של הילדים. לפעמים יש ילד חריג במשפחה, לפעמים יש ילדים שמחוננים, שהם צריכים טיפול אקסטרה. צריך לבחון את הילדים. למה? כי הדבר המרכזי שבני הזוג לא שמים לב אליו, זה שרוב הפעילות המשפחתית היא ילדים, רוב ההוצאות המשפחתיות הם ילדים, וכשמנקים את כל הרעש מסביב מה שקורה בבני הזוג, רואים שהכל מתחיל ומסתיים שם. מה גם ששנייה אחרי הגירושים, מערכת היחסים לבני הזוג לא מסתיימת לעולם. נכון. בגלל הילדים. נכון.
וכל דבר שהם יעשו אחר כך, בין אם זה לבנות חיים חדשים, בין אם זה להתחיל עבודה חדשה או לעבור דירה למקום אחר, עדיין יש להם את אותו גרעין שימשוך אותם אחד לשני לנצח. ומה גם שכל החלטה שהם יעשו גם בהליך הגירושים וגם החלטות שהם יעשו אחר כך, עדיין יחייבו אותם לאותם שניים שלושה ילדים שמחזיקים אותם. אז מה מכינים לפני שמגיעים לעורך הדין? אז ככה, זו הזדמנות מצוינת לעשות סדר פסח בבית. אוקיי. ללכת לחפש את כל החשבונות, את כל המסמכים שיש לנו, שלא ידענו שקיימים. בני הזוג הם לא שווים לרוב. יש תמיד בן זוג שהוא קצת יותר פעיל חשבונאית בבית, ובן זוג שככה יותר נותן לספינה להוביל אותו. וזו הזדמנות גם לראות, לעשות מראה, בדק בית. מה אנחנו מוציאים, איך אנחנו מוציאים. אנחנו רגילים לקבל את החשבון חשמל, ובגלל שזו הוראת קבע בבנק, אנחנו אפילו לא פותחים את המעטפה. אותו דבר, פלאפון, חשמל, מים, ארנון, הגז, מין דברים כאלה שאנחנו אפילו לא, מה שנקרא, לא סופרים אותם. אוקיי. כי זה שם רחוק מאיתנו. ופתאום שאנחנו פותחים את החשבונות, אנחנו רואים שאפילו המשכורת שלנו לעתים לא מכסה את אותם חשבונות. זאת אומרת, מסתכלים למציאות נכוחה בעיניים. ממש ככה, יותר קל, זאת אומרת, זה קשה להסתכל על זה, אבל יותר קל להתמודד עם זה כשאתה יודע את המספרים. נכון, יש כאלה שגם לא יודעים לקרוא את התדפיסים של כרטיסי האשראי שלהם, וזה הזמן ללמוד. ממש ככה. מה עוד? זאת אומרת, אני למשל ממליצה לפחות כשאני עוזרת לנשים, ולאו דווקא בזוגות, כי תלוי, אז אני גם מבקשת מהם שימצאו את הכתובה, ששימו אותה בצד. אם תוכלי גם להגיד כמה מילים על הכתובה, זה יהיה טוב? על המשמעות שלה בתהליך? בוודאי. קודם כל, במסגרת הכתובה, אני גם שואלת את בני הזוג אם יש להם הסכם המון שהם חתומים עליו עוד בטרם הנישואים או במהלך הנישואים. והכתובה זה עוד מה שנקרא מכשיר ממוני שמאחד את בני הזוג מהיום שהם נישאו. שבו מצוין איזשהו סכום שצריך לקחת אותו בערבון מוגבל, ואני רוצה להסביר. אוקיי. בשעת הנישואים, הרבה פעמים בן הזוג, הגבר חותם על איזשהו סכום. כשהוא שיקור בדרך כלל. ממש ככה, רושם איזשהו 5-5-5 וכדומה. ואז מגיעים ליום הדין במרכאות, וצריכים לשלם לאישה את כתובתה. עכשיו, מה זה אומר? ממש בקצרה, ברגע שיש כל מיני נסיבות שהוכרעו על ידי בית הדין הרבני, שהגבר עשה איזשהן פעולות, האישה יכולה לפרוע את כתובתה בסכום שרשום בכתובה. עכשיו, הרבה פעמים הסכום הוא מאוד מאוד מוגזם, אז יכול להיות שיעשו מה שנקרא שיערוך להיום, ואם זה סכום שנרשם לפני 20, 30, 40 שנה, לא התייחסו אליו בערכו דאז, התייחסו אליו בערכו כיום, בהתאם למצב הכלכלי של בני הזוג. Okay. לעתים יש איזשהו רושם, כתובה זה לא נחשב, זה איזה מסמך כזה שחתמתי עליו פעם, אז לא. לכתובה יש ערך, הכתובה נלקחת בחשבון בהסכם הגירושים, אפשר לוותר עליה בהסכם הגירושים, אבל אי אפשר להתעלם ממנה. אוקיי. אז איך אני בוחרת עורך דין? איך בוחרים? על מה צריך להסתכל? איזה פרטים צריך לקחת בחשבון? קודם כל, הרבה מאוד אנשים מגיעים לעורך דין מפה לאוזן. כמו כל בעל מקצוע, אנחנו אוהבים להתייעץ. אנשים אוהבים לייעץ. וכך אנחנו מוצאים את עצמנו בפגישת הכנה מול עורך דין. היום גם המדיה מאוד פתוחה. אינטרנט, פייסבוק, הגישה לעורכי דין נהיית קצת יותר קלה. אני ממליצה, לא משנה איך הגעתי לעורך דין, להגיע לפגישת ייעוץ, לוודא מראש אם היא עולה כסף וכמה, ובפגישת הייעוץ לקבל איזשהו רושם, איך שאני קוראת לזה, חיבור. הכימיה בין... עורך דין לענייני משפחה, סליחה? הכימיה בין השניים, שזה הכימיה, אקוטי. הכימיה בדיוק ככה. עורך דין לענייני משפחה לעומת רוב התחומים האחרים זה לא שגר ושכח, זה עורך דין שילווה אותך מעטה עד סוף התהליך, לפעמים גם אחריו, לצערנו למשך הרבה מאוד זמן.
ואם אין חיבור, סליחה, לא שמעתי. אני אומרת, לפעמים גם אחרי התהליך, כי יש גם פה סוג של שימור לקוחות שלא מרצון. זאת אומרת, אם בני הזוג עדיין בקונפליקט גם אחרי הגירושים, אז יש עדיין את כל הסוגים של תביעות הדדיות כאלה ואחרות, ומישהו צריך לשמור עליהם. נכון, יפה. וכאן את מציינת באמת את מה שחשוב לדעת ולשאול, ולא תמיד לצפות מעורך דין שיעשה את זה, למרות שעורך דין מחויב לעשות את זה, זה לתאר את כל התהליך. וכל התהליך משמע העלות שלו. הרבה פעמים אנשים מגיעים אליי, מה שאני קוראת לזה פליטי עורכי דין. אחרי שנתיים או שלוש שנים של תהליך, שהם שמו מאות אלפי שקלים אצל עורך דין אחר, והם מוצאים את עצמם ללא יכולת כלכלית לשלם לעוד, עוד. משמע, הם בתחילת התהליך לא ידעו מתי זה מתחיל, מתי זה יסתיים, ואני מדברת מבחינה כלכלית. מאוד חשוב לבקש מעורך הדין שיפרוס את המשנה הכלכלי שלו, שיבינו איפה זה מסתיים. ואם זה לא מסתיים, אז איזה מדרגות של שכר טרחה הם יצטרכו לשלם לאורך כל התהליך. האם מעורבים גורמים אחרים בתהליך, לדוגמה אקטואר, גורם שיכול להעריך את הפן הכלכלי של שני הצדדים בצורה מקצועית, שלאורך הדין אין את הכלים, כמה זה עולה, כמה אני אצטרך להוסיף. אם יש מקור לייעוץ חיצוני, למגשר, לפסיכולוג ילדים, זה דברים שצריכים לקחת אותם בחשבון לפני התהליך. מה גם שאני מאמינה שברגע שבן אדם, גם אם הפן הכלכלי לא מציק לו, וכיסו עמוק, מה שנקרא, צריך לדעת מאיפה זה מתחיל ואיפה זה מסתיים, ויכול להיות שאם הוא ידע את זה מראש, הוא יעשה שיקול אחר. אוקיי. ושהמטרה שלו לא תהיה להטיש את הצד השני, אלא לזרום עם הצד השני. אוקיי. אני רוצה להוסיף כמה דברים למה שאת אמרת, ככה מהניסיון שאני צוברת בליווי. מה שאני בודקת עם עורכי דין זה גם, אני מגדירה את זה מדד זמינות. אני ממש בודקת עורכי דין אם הם נותנים ללקוחה הפוטנציאלית שלהם את הטלפון של המשרד או את הנייד. כי ברגע שהם נותנים את מספר הנייד, אז מבחינתי הם אנשים זמינים, ומאחר שמדובר בתיק חי ונושם ובועט, אז אני חושבת ש... רצוי מאוד שעורך הדין יהיה זמין בכל מיני שעות, לא באמצע הלילה מן הסתם, אבל שיהיה זמין מספיק. מה שעוד אנשים לא יודעים זה כשמגיעים למשרד, שמגיעים בעקבות שמו של עורך דין כזה או אחר, שגם הפך להיות סוג של סלב בתקשורת, ואז הם יושבים ומקבלים נאום חוצב להבות על דרך העבודה של עורך הדין, ואז הם מגלים שלא הוא באמת מטפל בהם, אלא איזשהו מתמחה מטעמו. אז אני חושבת שחשוב מאוד כשמגיעים גם למשרד גדול לדעת מי באמת הולך לטפל בתיק הזה. ומה שעוד אני עושה בכל אופן, אני ממש מבקשת לדעת מה האסטרטגיות והתרחישים של עורך הדין שאמור לטפל בתיק הזה. כי ממה שאני יודעת וממה שאת בטוח יודעת, יש כל כך הרבה אסטרטגיות ותרחישים שכן כדאי להתייעץ ולשאול על זה. מתי אני יודעת מתי נכון לי לבחור עורך דין ומתי לבחור במגשר? אוקיי, אז קודם כל אני תמיד בעד גישור, גם אם זה לא על ידי מגשר כזה או אחר, התהליך הגישורי הוא כמובן מומלץ יותר. בגלל שזה תהליך משפטי, כמו שאמרתי בהתחלה, עורך דין צריך להיות בתמונה באיזשהו שלב כזה או אחר, אבל צריך לראות מה מתאים לבני הזוג. הרבה פעמים ניתן להתחיל את התהליך כתהליך משפטי, ובאיזשהו שלב בני הזוג תופסים את עצמם, או בעזרת עורכי הדין שלהם, עוצרים את התהליך לרגע, יוצאים מהתמונה, עושים הליך גישורי, ומזרזים את התהליך. היתרון הגדול במגשר זה שפרט לזה שהוא לרוב צריך להיות אובייקטיבי לשני הצדדים, הוא נותן לשני הצדדים את ההזדמנות לעשות סיעור מוחות, לריב, להתעצבן, לקלל, הכל בסדר בחדר הגישור. מה שבית המשפט לא מאפשר. מה גם שהיתרון הגדול, וזה מאוד חשוב לזכור, תמיד רצוי שבני הזוג ייצרו לעצמם את ההסכם, מאשר גורם חיצוני שלישי שלא מכיר את המשפחה. ולזה אין תחליף. הסיכוי שבני הזוג יעמדו בהסכם שהם שניהם יצרו, הוא גבוה אלפי מונים על פני הסכם שגורם שלישי חיצוני יצר. וזה עמוד התווך שלי. מסכימה לכל מילה. מהניסיון שלך, כשמגיע אלייך אדם ויושב לשיחת ייעוץ, מתי את יודעת שהוא בשל לגירושים ומתי לא? ולפי מה שאת מזהה, מה את בעצם אומרת? מה קורה מכאן?
לעתים אני רואה שהחשש נובע מהגורמים הסביבתיים. זאת אומרת, מה יקרה עם הילדים? ההורים שלי לא יפרגנו, לא יהיה לי כסף לשלם, שזה, אני החלטתי עם עצמי, אני רוצה להתגרש, אני רוצה להתגרש, אבל כל הגורמים מסביב אומרים לי בשום אופן. זה מבחינתי בשלות לגירושים, ואז צריך להתמודד עם הגורמים החיצוניים. אם הבן אדם שעומד מולי מאוד מתלבט עדיין מה אני אעשה, איך אני אעשה, אני לא מתביישת לעצור את התהליך, לשלוח אותו לאיזשהו גורם טיפולי מייעץ, זה יכול להיות במסגרת קופת חולים, במסגרת מחלקה סוציאלית, זה יכול להיות מישהו פרטי, שאני מניחה את עצמי בצד, בן אדם צריך להיות בשל התהליך, צריך להבין בדיוק מה הוא רוצה, וגם טיפול זוגי זאת אופציה. נכון. הכל בסדר, לא חייב ללכת להליך משפטי, ידחוס את הבן אדם לתוך תהליך שהוא לא מוכן אליו. אני לא פסיכולוגית, לא עובדת סוציאלית, זה לא המקום שלי. אני צריכה לעבוד עם אנשים שמוכנים לתהליך, ומוכנים זה לא ב-100%. לעולם אתה לא מוכן לתהליך שישנה את החיים שלך ב-100%, אבל אתה צריך מספיק לרצות אותו. יש לי שאלה ככה, רמה להנחתה, אני יודעת, אבל אני תמיד שואלת אותה. ואני חייבת לשאול אותה, איך מתמחרים תיק של גירושים? מה הפרמטרים? אני אתחיל מהסוף, הכי זול לעשות את זה בגישור. אוקיי. ברגע ששני הצדדים משלמים לשני עורכי דין שונים, אז כל עורך דין זכאי ורשאי לתמחר את השעה שלו ואת התהליך שלו כרצונו. הזכרת מקודם שבמשרדים גדולים אתה משלם לשם של עורך הדין ובפועל מתעסק בתיק מתמחה, אז גם את זה יש מקום לשאול, וגם ככה מתמחרים באופן כזה או אחר את התיק. זאת אומרת, אתה משלם מאוד יקר על עבודה שמתבצעת, יכול להיות אצל מישהו אחר. אני לא יכולה לתת לך מחירים. לא, זה אבל מה שאני מאוד מאוד סובייקטיבי לתיק. אני מסתכלת על התיק בשיטה של מעריכה אותו, איך הוא עלול להימשך, ואני כן נותנת מדרגות. זאת אומרת, אני מאפשרת נקודות יציאה יעילות לתיק לאורך כל הדרך. במילים אחרות זה ניהול סיכונים. את רואה תרחיש מסוים ואת עובדת עליו. האמת היא שההמלצה שלי ללקוחות שלי, וזה חלק מהדרך שאני בוחרת יחד איתם מעורכי דין, זה באמת לתת נקודות יציאה. זאת אומרת, לעשות חלוקה הגיונית והגונה מבחינת שלבי ביצוע התיק, ולפי זה לתמחר ולעבוד. יש כאלה שזורקים אותי מכל המדרגות, והם לא זוכים לעבודה גם כי גם אם הם נורא ירצו הם לא יקבלו, ויש כאלה שיש, מבחינתי זה חלק מיושרה מקצועית של עורכי דין. וכשהם מציגים את זה בצורה כזו, כמו שאתה אומרת מדרגות, אז הם עברו שלב. נכון, גם לבן אדם יותר קל, ללקוח יותר קל, כמו שאמרנו, גירושים זה תהליך. נכון. אז קל לו גם להבין את התהליך מבחינת תמחור, ולא שהוא פורס צ'ק ביום הראשון, ואתה יותר לא יודע לאן זה ימשיך, כמה זמן זה ימשיך, מי אחראי עליי, וזה מאוד מאוד קשה. פסיכולוגית גם ככה זה מעורב פה, הפן הזה מאוד חזק במסלול. אוקיי, אנחנו צריכות לסיים. יש לי שאלה, יש לך ככה טיפ למאזינים שלנו? אני ככה הייתי ממליצה לחשוב על הילדים מההתחלה, ובאמת, לא רק כמתק שפתיים, וברגע שהילדים הם מרכז העניינים, הכל הופך להיות יותר קל. אתם איפשהו נשארים נשואים תמיד. אוקיי, נכון. איך אפשר להגיע אלייך? איך אפשר ליצור קשר? אני כן אתן את המספר הנייד שלי. אוקיי. קודם כל לירן שוובר, גם בפייסבוק, גם באינטרנט, והנייד 0522-844482. לירן, תודה רבה שהצטרפת אליי, שלך בוקר נפלא. תודה לך, מיטי. להתראות, ביי. ביי, להתראות. טוב, הגענו לחלק האחרון של התוכנית, כאן מיקי מנור. מי שרוצה לשאול, לקרוא יותר חומרים בנושא, מוזמן להיכנס לאתר שלי או לדף הפייסבוק, ושניהם תחת השם מיקי מנור. הכנתי לכם מקבץ של עצות על הדרך כדי לעבור את המשבר הזה בשלום, וזה רלוונטי לכולם. רגע לפני, חשוב לי להדגיש נקודה שמבחינתי אחד המרכיבים הכי חשובים לקראת השלב הבא שלנו, שזה החזון. מה אנחנו באמת רוצים שיהיה איתנו ביום שאחרי?
הרבה מאוד אנשים שליוויתי ככה בתחילת הדרך הקלו ראש ביום שאחרי, משפטים כמו, כן, נסתדר עם הילדים, נחיה מפחות כסף, לא מעניין אותי שהילדים יישארו איתי כל הזמן ושהוא אפילו לא יבקר אותם, הם משפטים מחרידים. זו שיטת בת היענה והיא ממש ממש לא רלוונטית, לשום מקרה, במיוחד לזה. אז חזון, מה החזון שלך? מה החזון שלך? ושאלות שכדאי מאוד להתייחס אליהם בחשיבה על החזון זה, אם באמת ייפרדו, איך החיים שלכם ישונים? מה התסריט שאת או אתה רואים מהנקודה בה אתם נמצאים עכשיו ועד לביצוע ההחלטה? על מה תצטרכו להתפשר מבחינה כלכלית? איך ההורות שלכם תבוא לידי ביטוי? איפה תגורו? ממה תתפרנסו? מה יקשה לכם לבצע את ההחלטה? גורמים כמו התנגדות של ההורים, לחץ כלכלי, רגשות אשמה? איך תגיבו? מי יעמוד לצדכם? מבחינה רגשית, פיזית, חברתית? כמה אתם באמת חושבים שגירושים ישפיעו על מדד האושר שלכם? לאן אתם באמת רוצים להגיע? איך יראו החיים שלכם בעוד שנתיים, בעוד חמש שנים? פשוט שבו עם עצמכם, קחו דף ועט וכתבו את התמונה המיטבית שלכם. תרדו לפרטים הכי קטנים. טוב, אז עצות. אני בוחרת להתחיל מסבלנות, המון סבלנות. אם מדובר במקרה הרע בעשור של תהליך, תעשו את החשבון לבד. מרבית הגירושים מתחילים מיוזמה חד צדדית ולא, אין מה לעשות בעניין הזה גם כן, צריך שניים לטנגו. ורצוי מאוד להשקיע מחשבה ולהשתמש בכל עזרה כדי שגם הצד השני יגיע להכרה ולהבנה שאוקיי, הניסויים הגיעו לסיומה ואין באמת מה לתקן. הגעתם לנקודת אל חזור, והנקודה הזו חשובה מאוד כי אם עובדים איתה נכון היא עשויה למנוע המון מוקשים בדרך והיא חוסכת הרבה כסף וכאב. גם ליוזמת גירושים. האמת שבמיוחד להם הם חווים מצבים שונים של בלבול, כעס, הכחשה, אשמה, רצון לנקמה, ייאוש ובאמת רשימה ארוכה מאוד ולא פשוטה של תגובות רגשיות. ובאמת שקשה לעבור את זה לבד, זה די נורא. וכאן המקום לעזר בחברה אמפתית או בת משפחה. וחשוב לתת דגש על העובדה שלפעמים מתוך רצון טוב יכולים אותם חברים אמפתיים ומבינים להסיט אותך לצד השני. איש מקצוע יודע להיזהר מהמוקשים האלה. ילדים, הם באמת לא אשמים במצב. אל תעבירו עליהם את האחריות. גם להם קשה להסתגל לזה. עוצמת הקונפליקט והזמן שהוא נמשך הם מרכיבים קטלנים להסתגלות של הילדים. וזו האחריות שלכם למנוע את ההחרפה של המצב. אתם לא לבד. וכשמדובר בילדים בוגרים, הם נכון, הם יכולים להיות מקור של תמיכה והבנה. זה מפתה, אבל באמת אין סיבה ואין מקום להכניס אותם ללופ שלכם. אפילו אם הם עורכי דין בעצמם. הם לא יועצים שלכם ולא חברים שלהם, ויש להם שני הורים שעל אהבתם הם רוצים לשמור. טוב, אני מסיימת כאן את התוכנית השלישית. תודה לכם שהזנתם לי. אני מקווה שנתרמתם מהתוכנית. אפשר למצוא אותי באתר ובדף הפייסבוק שלי בשם מיקי מנור. אני אשמח מאוד לקבל מכם שאלות ולשמוע סיפורים פרטיים. בשבוע הבא תעסוק התוכנית בשאלה, כיצד אתם בוחרים? איך אתם מקבלים החלטות? מתי אתם מחליטים שלא להחליט ומה זה עושה לכם? ובחרתי לסגור את התוכנית בשיר שמיועד לאישה נהדרת ששיתפה אותי הבוקר במייל עם מקשים שהיא בדיוק חובה בשלב הזה שדיברתי עליו היום. והשיר הזה מיועד לך. תאמיני בעצמך של מורן נערוני. להתראות. אפילו השמש תאמין לך, אומרים שהירח התמלא כבר כולו מיופייך. כן, תאמיני בעצמך והשלכת תעצר בך, מרבדים של שדות יוריקו לקראתך. גם אלוהים בסוף ילך. אז תאמיני בעצמך.
מזמן ממה שאת חושבת. רק במראה שבחדרך יש משהו כזה, כזה גדול. שריח